אז ככה, עברנו את גביע קיסריה, שלושה ימי תחרויות, שמונה או תשע תחרויות לכל דגם. היה פה 11 דגמים נדמה לי, אם אני לא טועה, בשלושה מסלולים עיקריים ועוד שני מסלולי חוף. כאשר היום הראשון רק המסלולים הימיים היו, מסלול אחד של לייזר ו-420, מסלול שני של אופטימיסט, מסלול שלישי של גלשנים. בסך הכל היו פה 563 מתחרים, שזה המון, זה אחד מהתחרויות היותר גדולות שהיו לנו. היה תנאים מאוד קשים, היומיים הראשונים, הרוח גם שיחקה, התחלפה. יום השני היה לנו חמסין, טמפרטורה של 40 מעלות, רוח עולה, יורדת, באמצע היום נגמרת לגמרי, אחרי זה מתחילה עוד פעם. סך הכל תחרות טובה. מאוד מקצועית, צוות מאוד מאומן שמצליח לייצר יש מאין תמיד. המועדון המארח זה אחד מהמועדונים היותר טובים לעשות איתם שיוטים. אין מצב שמשהו חסר, אין מצב שמשהו לא מתפקד. תמיד יש פתרון לכל דבר. והשייטים, כל הכבוד לכם על התחרויות הנהדרות שהשקעתם. אנחנו רק צריכים לזכור תמיד שזה רק ספורט, גם שאנחנו רוצים לנצח. גם שאנחנו מפסידים, גם שפסלו אותנו, אנחנו באים לנצח, אבל עם רוח ספורט ולא עם רוח קרב. אני מאחל לכולנו שיהיה לנו עוד שיוטים כאלה יפים ועוד ימים כאלה במים, ונמשיך ליהנות מכל יום שבים.